עכשיו שולח מצוינת ברק דניאל, ברק דניאל מוציא כדור רוחב, והכדור הזה פנימה! איזה שער עצמי, 2-2 בדקה ה-89! כדור רוחב אדיר של ברק דניאל, הכדור מגיע לאחד משחקני ההגנה, אשרף סולימן עם כל הניסיון שלו, אשרף סולימן פשוט דוחק את הכדור לתוך השער שלו, ואפולה, גבירותיי ורבותיי, משווה כאן ל-2-2, דקה לסיום המועד החוקי של המשחק.